נצחק, אבל העניין הוא שזה בסוף זה לא מצחיק. אתה שיסה, הצחוקים שלנו, אתה יודע מה זה, זה להעביר את הזמן וזה מבוכות וזה מפחד. אז למה אנחנו צוחקים? יורי, בבקשה, אתה כיף. זה מצחיק. אני זוכר שעלינו ואמרו הם ולא אחרים, הגשש החירר. והתקרה נפלה. זה היה פתאום הרי שאמרנו לעצמנו, זהו, יש. דוקטור דוד רודי, הפסיכולוג הידוע מן המפורסמים אולי, שישנם גם מן השנויים במחלוקת. התחילו לדבר שיש אורגיות במכון. 10 גברים, פלוס אני. הרופא אמר, אני עושה. לא עלה בדעתי לעצור את זה, כי הדברים באו מהאלוהים, מהגורו. הקבוצה הזו של הגברים הייתה הדבר האחרון שאני עשיתי במכון. כי הם כולם מנובלים. דוקטור רודי הוא המנובל הראשי. ריבונו של עולם. ירושלים עולה באש. תרפו את המטבח! כל מה שעשיתי... כלב יהודי! לא לכבודי עשיתי, אלא לכבודך. שעה שמקבל כסף הוא הופעה, זה נשב איזה 20 לירות או משהו. היו עולים, מוצי אביב, יגאל בשן, וגם אני פתאום, הייתי צ'וטי ספינתי או משהו, מעלים אותי, חוזר הביתה, שבת בבוקר, אני אומר, אמא שלי, קיבלתי 20 לירות, שרתי, וגם נתנו לי כסף. זאת אומרת, זו פעם השעה שאני נתקל בגלורי, בתהילה. שחור הוא הצבע שלי. אני פותחת את הארון, והכל, הכל, הכל שחור. נכנס לצל. כל טוב. אני חש את עצמי מאוד בהירה מבפנים. פשוט השחור זה בית, ולא כל דבר אפשר להסביר. יש!